שלום, אירי נוחמה, בביצועה של שלישיית שוקולד מנטה מסטיק, התגלה 40 שנה לאחר שהוקמה השלישייה. שלום לירדן הארזי. שלום לך איריס. איך נתגלה השיר ובעצם לאיזה צורך הוא הוקלט? אני לקחתי את סרטי הקלטות שהיו לי, שהם בפורמט של 2 אינץ', שזה סרט מאוד רחב וגדול, והמרתי אותם לפורמט דיגיטלי. ופתאום שמעתי שיר שלא זכרתי, רק שמעתי חזק את ליאלו פאטין. בקיצור, לקחתי את זה לאופן, פתחנו את כל הערוצים, ושמעתי שוקולד מנטה מסטיק, שיר שלום אירי נוחמה. ואריק רודיך שעשה את העיבוד במקור, וישי רזיאל, שניהם עבדו על המיקס. אני במקביל מוציאה עכשיו השבוע דיס שהוא כולו שירי קאברים שלי לשירי ארץ ישראל. אז שיר שלום אירי נוחמה יהיה בתקליט הזה שיקרא געגועים לנחל. זאת אומרת, בדיסק יהיו שירים שכבר הקלטת, שירים שאנחנו מכירים? חלקם מעולם לא עלו על דיסק, למשל ביצוע שלי להבה נגילה, שהוקלט בהופעה בחול, בת הדייג, מוליות ירדן. כן, ואני רואה גם חופים ובין פרחי הגן שאותו אנחנו נכון, מכירים. נכון, וגם שיר חדש של נורי טירס למילים של חנה סנש, שוקלט ב-2013, הורה של בת גולה הוא נקרא. ירדנה רזי, תודה רבה, בהרבה הצלחה. תודה איריס, תודה רבה. להתראה. כן, לפני שנסיים רק נספר שתיאטרון גשר יעלה את ההצגה סטונית.